בוקר טוב, נמשיך במאמר מתפרי סמ"ט. אמנם שם הוויה, דיברנו על כך שיש שם הוויה שבעולם האצילות, נקרא שם הוויה שלמטה, ויש שם הוויה שלמעלה מעולמות, שזה שם הוויה של דלעילה. בסדר השתלשלות יש עניין של תורה ומצוות, למעלה מהעולמות זה עניין של תשובה. ובעבודת השם, הוא אמר שאדם מרגיש את השם על פי שכל, יש דרגה למטה מזה, שזה קבלת עול מלכות שמיים, הוא מרגיש את עצמו והוא כופה את עצמו, אבל יש דרגה שאדם מתחיל להרגיש את הקדוש ברוך הוא, לא מרגיש את עצמו, אבל זה על פי שכל. ויש דרגה שלמעלה מזה שהוא לא מרגיש את השם על פי שכל, אלא למעלה מהשכל. אמנם מן הידוע, די בכללות, המשכות אור אין סוף בעולמות, הרי הקו אור אין סוף ברוך הוא שנמשך לאחר הצמצום, הרי הוא בחינת ממלא כל עלמין, שזהו האור שנמדד ונקבע לפי ערך העולמות, להיות בבחינת אור וחיות פנימי לעולמות חולי. כן? אז באמת בשביל שיהיה את העולם צריך שיהיה צמצומים, כן? והעניין שהשם ממשיך את עצמו באור אין סוף, מה שאומר דרך הקו, זה משל הקו הזה, כמו שמעיגול נמשך קו, אז נמשך הצמצום של הקדוש ברוך הוא באופן ממלא כל מין, באופן שנוכל לקלוט אותו, כן? שנמדל ומוגבל לפי ערך העולמות. ואיך שנאמר, אם שאור הקו הוא שבא בבחינת מידה וגבול, והיינו שמצד עצמו בבחינת מידה ושיעור חולי, כמו שכתוב באביר די אביו לבוש מלכות חולי. כן, אז הוא רוצה להגיד, אם השם ממשיך את עצמו דרך הקו, אז זאת אומרת שיש פה איזה הגבלה, אז גם השם הוויה של הילה זה סוג של הגבלה, או שבעצם הוא בבחינת בלי גבול, רק שנמדד על ידי הצמצום והרשעים וכולי. הרי מכל מקום, הרי הוא בחינת האור שנמדד לפי ערך העולמות, להיות בבחינת ממלא כל מין. כן? אז גם אם נגיד שהאור עצמו לא מצומצם, רק שהוא נמדד על ידי הקו, איזה אופן שהשם מגלה את עצמו בו, אבל הוא בעצמו לא מצטמצם, אבל בכל אופן צריך שיהיה פה צמצום שנוכל לקלוט אותו. וידוע דה הקו בכללות, אופן המשכתו יש בו דלת אותיות הוויה, כמו שכתוב במקום אחר, דוויה זה הוא גם כן שון מהווה למקור כל התאבות, ובבחינת הקו, כמו שכתוב בעץ חיים, בראשית המשכת הקו נתאבה בבחינת אדם קדמון חולי, גם התאבות הכלים הוא מבחינת הקו חולי, והגם שהכלים יש להם שורש ומקור מיוחד בכנודה, כל מקום מתאבותם הוא על ידי הקו דווקא חולי, כמו אותיות השכל שמתגלים על ידי השכל, שבכל גילוי אור שכל מתגלים אותיות שהן כלים אל אור השכל חולי, והגם דאותיות יש להם מקור מיוחד מכל מקום מתגלותם וגם מתאבותם מבחינת אותיות ומאור השכל חולי, כמו שכתוב במקום אחר. וראיה לזה שהחירש שחיסרון הוא רק בדיבור, מכל מקום פטור מכל המצוות, אמרו רז"ל, משום דדעתא דגישתא, שגישתא יש לו, שיש לו חיסרון בדעת חולי, והיינו שהגילויים מהנפש הם שלא כדבעי, אם לא כן היה לו אותיות גם כן חולי. כנודע, דמתאבות האור נעשה הכלי חולי, דהתאבות הכלים להיות בבחינת מציאות כלי הוא מהאור חולי, והאור גופה הוא מבחינת, מבחינת חיצוניות האור, שזה עניין מתאבות האור חולי. הרי למקור ההתאבות הוא מבחינת הקו חולי, מאחר מבחינת הקו הוא מקור לעולמות, הרי בכללות הוא בחינת העין של היש ונצלים ונבראים חולי, הוא בחינת שם הוויה דלתתא בדרך כלל חולי. ידוע גם כן המשכת הקו באור אינסוף שלפני הצמצום הוא כאין יש מעין, שהרי המשכתו הוא על ידי הצמצום להיות בבחינת מציאות אור, והוא שיעיר חוץ לעצמותו כביכול. בתחילה קודם הצמצום היה אור כלול בעצמותו, וממילא לא היה בבחינת מציאות אור, הוא כמו אור וזיו השמש שהוא בגוף כדור השמש חולי,
ועל ידי הצמצום הוא בבחינת גילוי חוץ לעצמותו כביכול, והוא בבחינת מציאות אור חולי, ועניין חוץ לעצמותו. הרי באמת כל העולמות והגילויים, הכל הוא בתוך מקום החלל. ואור אינסוף, עצמות ומהות, מקיף מכל צד ההשתלשלות חולי. אמנם זה עניין הצמצום דעים היות שנמצאים והאורות הם גם עתה כלולים בתוך המקורם, והיינו שמיר עליהם מקורם בגילוי ממש כמו שהוא מצד מהמקור חולי, בכל מקום לא ירגישו כלל את מקורם ויהיו בבחינת מציאות בהרגשתם חולי. כמו כן הוא גם באור דעים היות שבאמת הוא כלול בתוך מקורו, הנה זהו פעולת הצמצום שמכל מקום לא ירגיש את מקורו, היינו בבחינת העצם, ויהיה בבחינת מציאות כמו כן הוא גם באור דעים היות שבאמת הוא כלול בתוך המקורו, הנה הוא זהו פעולת הצמצום שמכל מקום לא ירגיש את מקורו, היינו בחינת העצם, ויהיה בבחינת מציאות אור חולי, ואין אין גבורותיו חולי, כמו שכתוב בספר של בינונים חלק ב' עניין הגדול הגיבור חולי. ואם כן הרי כללות בחינת אור הקו הוא בחינת דעת תחתון, אחר שלא נרגש בו העצם, משום זהו בבחינת מציאות אור חולי. אך מבחינת דעת עליון שנברלל, שזהו שם הוויה דלעילה, היינו בחינת שמו הגדול לשמו בגימטריה הרצון, והיינו שם הוויה של הרצון שזהו באור אינסוף שלפני הצמצום, שהוא באור הכלול בעצמותו וכולי. כן, אז בקיצור, נגיד מה שאומר פה, יש עניין, כבר בקטע ארוך, שיש עניין של אור הקו, והקו יש בו עניין של צמצום, גם שבעולמות, גם אור שלמעלה מעולמות, ויש פה עניין של אור הקו, זה צמצום. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על דעת עליון, על שם הוויה שלמעלה מהצמצום, אז זה משהו מה זה למעלה מהצמצום. אם נגיד את זה במילים אחרות, הוא הוסיף פה את העניין של הקו. אז נחזור ונסביר בעזרת השם. אומר ככה. אמנם הנה ידוע, ובכללות המשכות אור אינסוף בעולמות, הרי הקו אור אינסוף ברוך הוא, שנמשך לאחר הצמצום, הרי הוא בחינת מעלה כל עלמין. אז זה שהשם ממשיך את עצמו בעולמות, אחרי הצמצום, זה עניין של ממלא כל עלמין, כמה שאפשר לקלוט אותו, שזה אור שנמדד ונקבע לפי ערך העולמות. שיהיה אור וחיות פנימי לעולמות, כמו שהוא אומר. ואיך שלא אומר, זאת אומרת, אפשר להגיד בכמה אופנים. אם שאור הקו הוא שבא מבחינת מידה וגבול, יכול להיות שהאור עצמו הוא מצומצם, שאפשר יהיה לקלוט אותו, והיינו שמצד עצמו בבחינת מידה ושיעור חולי, שהאור יצטמצם, כמו שכתוב באביר די אביו לבוש מלכות חולי, או שבעצם הוא בבחינת בלי גבול, יכול להיות שהאור הוא לא מוגבל, רק שנמדד על ידי הצמצום והרישום, הוא משתמש בכלים מוגבלים. בכל אופן, גם נגיד שהאור מצומצם, או שרק הוא משתמש בכלים מוגבלים, הרי מכל מקום הוא בחינת האור שנמדד לפי ערך העולמות, כדי שיוכלו לקבל אותו, אז הוא עובר איזה צמצום, או בעצמו, או בכלים שלו, להיות בבחינת ממלא כל עלמין, שיוכלו לקלוט אותו, שזה עניין של ממלא כל עלמין. וידוע, דעה הקו בכללות, אופן המשכתו יש בו דלת אותיות הוויה. כן? העניין של הקו, יש בזה ארבע אותיות שם יוד כבב, וכמו שאמרנו, זה סוג של צמצום, כמו שכתוב במקום אחר. הוויה זה הוא גם כן לשון מהווה, במקור כל הוא ההתאבות מבחינת הקו. נכון שזה גם פה עניין של התאבות, הוא מהווה את העולמות, אבל בכל אופן יש בו עניין של צמצום. הוא אמר קודם זאת אומרת, בגלל זה הוא עניין של צמצום. כמו שהוא אמר קודם, לכאורה הוויה זה היה עובד ויהיה בשווה, זהו הוויה דלילה, אבל הוויה שלמטה הוא מהווה את העולמות, מלשון מהווה. וזה עניין של הקו, וכמו שכתוב בצחיים דבראשית, המשכת הקו נתבעה בחינת אדם קדמון חולי. אז אדם קדמון זה אדם שכולל את כל העולמות, אז הרצון הראשון שכולל את הכל, הוא נתבע מהקו. דאגם דהתאבות הכלים הוא מבחינת הקו חולי. כן? דאגם התאבות הכלים הוא מבחינת הקו חולי. לא רק הספירות הרוחניות, אלא גם הכלים לקבל אותם הם גם מהקו.
רוצה להגיד שהקו זה מקור להרבה דברים, ולכן זה י' כו' כשזה מהווה את העולם, כן? והגם שהכלים יש להם שורש ומקור מיוחד כנודע, ולכאורה הכלים יש להם שורש אחר, בכל מקום התאבותם הוא על ידי הקו דווקא. הם מגיעים ממקור אחר, אבל הם עוברים דרך הקו. הוא מביא משל, כמו אותיות השכל שמתגלים על ידי השכל, שבכל גילוי אור שכל מתגלים אותיות, כן? אז האותיות של השכל, איך הם מתגלים? על ידי שכל, שאין כלים אל אור השכל חולים. מצד אחד הם כלים, מצד שני הם מתגלים על ידי השכל. זאת אומרת, נגיד, יש כלי עבודה, אז גם החשמלאי הוא מביא בעצמו את כלי עבודה, הם לא רק כלים לידע החשמלי שלו, או הכלים של הנגר, או של ה... לא משנה, או איזה אומן, הם לא רק כלים לידע שלו, הוא בעצמו מביא את הכלים האלה. כלי לכאורה זה דבר חיצוני, הוא לא נוגע אליי, אבל אומר, גם זה מגיע מאותו המקור, שזה מקור אחר, הוא הלך לקנות את זה בחנות, את הידע הוא למד באוניברסיטה, אבל בכל אופן זה מגיע דרך האומן, דרך האומן. אז גם פה יש כלים של השכל, שזה האותיות, הם גם באים מהשכל, או כמו שאומר, הכלים של בריאת העולמות של הספירות, הם גם באים דרך הקו. הם מקור אחר, אבל הם באים דרך הקו. וגם האותיות יש להם מקור מיוחד, כן, לכאורה האותיות יש להם מקור אחר מאשר השכל. כל מקום התגלותם וגם התהוותם מבחינת אותיות הוא מהאור השכל חולה, כמו שכתוב במקום אחר. האותיות מתהוות ומתגלות בעולם על ידי השכל, אפילו שיש להם מקור אחר. הראיה לזה שהחירש שהחיסרון רק בדיבור, כן, יש חירש שהוא לא מדבר, יש חירש שהוא לא שומע, או גם וגם. אז חירש שהוא רק לא מדבר, ככה זה בלשון חכמים, הוא רק לא מדבר אבל הוא כן שומע, ומכל מקום הוא פטור מכל המצוות. אדם כזה פטור מצוות, אמרו רז"ל, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, למה הוא פטור? משום דעתה שגישתה, יש לו דעת משובשת. למה? שיש לו חיסרון בדעת חולה. מה החיסרון בדעת? הוא אומר, והיינו, שגילויים מהנפש הם שלא כדבעי. הגילויים מהנפש שהם עוברים דרך האותיות, הם לא כמו שצריכים להיות. אם לא כן, היה לו אותיות גם כן חולה. אם הדעת שלו היה כמו שצריך, והגילוי מהנפש היה כמו שצריך, אז היה לו גם אותיות להסביר את עצמו. למה הוא לא מסוגל לדבר? כי חסר לו בדעת. וכאן נודע, זה מהתהוות האור, נעשה הכלי חולי. כן? אז בעצם, הכלים מגיעים מהתהוות האור. אז זאת אומרת, אם חסר בכלים, חסר באור, חסר לו בדעת שלו לחרש, או כמו שאומר, הכלים גם באים מאותו דרך הקו. התהוות הכלים להיות בבחינת מציאות כלי הוא מהאור חולי. ובאור גופה הוא מבחינת חיצוניות האור, שזה עניין מתאבות האור חולה. אז הוא חוזר עכשיו לאור של הקדוש ברוך הוא, שהוא יוצר את הכלים, זה גם מגיע מהאור, אלא מה? מההתאבות של האור, מזה נוצר הכלים. הרי זה במקור ההתאבות מבחינת הקו חולה, אז בכל אופן זה מגיע דרך הקו. ומאחר זה בחינת הקו, הוא מקור לעולמות, הרי בכללות הוא בחינת העין של היש, לנצלים ונבראים חולי, כן? אז כיוון שהקו זה המקור של העולמות, כמו שהוא אמר, אז זה בחינת העין של היש, זאת אומרת, זה המקור של העולמות, זה כמו העין שלהם, ובחינת שמוויה דלתתא בדרך כלל חולי, וזה עניין של שמוויה שלמטה, כמו שאמרנו שזה הסדר השתשלות י' כו' כי ידוע גם כן דהמשכת הקו מאור אינסוף שלפני הצמצום, וכן יש מעין שהרי המשכתו על ידי הצמצום להיות בבחינת מציאות אור. אז גם ההמשכה של הקו מאור אינסוף שלפני הצמצום, שלכאורה זה לפני הצמצום, אז זה אומר גם זה שייך לשם הוויה, הוא כן יש מעין, זאת אומרת גם הקו שלפני הצמצום, לכאורה מה אפשר להגיד עליו שהוא יש? הוא גם בטל הקדוש ברוך הוא, אבל לא, הוא, לעומת הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא יש מעין, שהרי המשכתו על ידי צמצום, הוא גם צריך את זה צמצום, אפילו המשכה שלפני הצמצום גם צריכה צמצום, להיות בבחינת מציאות אור, שבכלל יהיה אור שלפני הצמצום, הוא שיעיר חוץ לעצמותו כביכול, הרי הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא לא אור, הוא בעצמו, אז שיהיה אפילו אור שלפני הצמצום, גם צריך איזה צמצום,
בתחילה קודם, הצמצום היה האור כלול בעצמותו, האור היה מאוחד עם השם, בשביל שיהיה איזה הערה אלינו צריך איזה צמצום, וממילא לא היה בבחינת מציאות אור. כיוון שאור היה כלול במאור, אז זה לא היה מציאות של אור. הוא כמו אור וזיו השמש, הוא בגוף כדור השמש, כן, האור של השמש לפני שהוא יוצא החוצה, הוא מאוחד עם השמש חולי. אז ככה האור של הקדוש ברוך הוא מאוחד איתו, בשביל שיצא החוצה צריך איזה צמצום. ועל ידי הצמצום הוא בבחינת גילוי חוץ לעבוד, לעצמותו כביכול, הוא בבחינת מציאות אור חולי. אז רוצה להגיד, אפילו הצמצום הראשון שיהיה אור שלפני הצמצום, זה גם כן עניין של שם הוויה דלתתא, תכף נראה. בעניין חוץ לעצמותו, הרי באמת כל העולמות והגילויים, הכל הוא בתוך מקום החלל. ואור אינסוף עצמותו ומהותו, מקיף מכל צד כל ההשתלשלות חולי. אז מה זאת אומרת חוץ לעצמותו? הרי הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אז מה יכול להיות חוץ ממנו? אז הוא אומר, כל הגילויים, כל העולמות, הכל זה באמת בתוך מקום חלל. והקדוש ברוך הוא מקיף את הכל. הקדוש ברוך הוא כולל את הכל מכל צד. אמנם זה עניין הצמצום, דימיות שנמצאים והאורות הם גם עתה כלולים בתוך מקורם, והיינו שמיר עליהם מקורם בגילוי ממש, כמו שהוא מצד המקור חולי, ומכל מקום לא ירגישו כלל את מקורם. כן? אז זה החידוש של הצמצום, שאפילו שנמצאים בתוך הקדוש ברוך הוא, נמצאים בתוך המציאות שלו, אבל לא מרגישים אותו. כן? ומה זאת אומרת נמצאים בתוך מקורו? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מאיר עלינו. הוא מצידו מאיר עלינו, ואנחנו לא מרגישים את זה. ומכל מקום נרגישו כלל את מקורם, ויהיו בבחינת מציאות בהרגשתם חולה. אז לא מרגישים את המקור, ומרגישים רק את עצמנו. וכמו כן, הוא גם באור. דמיות שבאמת הוא כלול בתוך מקורו, הנה זהו פעולת הצמצום, שמכל מקום נרגיש את מקורו. אז כמו שהצמצום הזה בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, שלא ירגישו את מקורם, כך הצמצום הזה גם באור שאפילו שלפני הצמצום, שהוא לא ירגיש את מקורו, שהוא יהיה בכלל מציאות שלו. היינו, בחינת העצם, ויהיה בבחינת מציאות אור חולה. כן, הוא לא ירגיש את המקור שלו שזה העצם, אלא רק יהיה בבחינת מציאות של אור. כמו כן, עוד פעם אני חוזר, הוא גם באור דימיות שבאמת הוא כלול בתוך מקורו, הנה הוא זהו פעולת הצמצום שמכל מקום לא ירגיש את מקורו. היינו בבחינת העצם, שזה המקור האמיתי, ויהיה בבחינת מציאות אור. אז עושה איזו הרגשה שאתה מרגיש שירגיש את האור, צריך איזה צמצום. ואין אין גבורותיו חולה, זה מידת הגבורה של הקדוש ברוך הוא, שצמצם את עצמו, שיהיה הרגשה של אור. אפילו הרגשה של אור שלפני הצמצום גם צריך בשביל זה צמצום. כמו שכתוב בספר של בינוניים חלק ב', בעניין הגדול הגיבור חולי, ואם כן, זאת אומרת שמה שכתוב שם, שגם שהשם יוצר את זה, מציאות של אור זה גם צמצום, זה הגבורה שלו, ואם כן, הכללות בחינת האור הקו הוא בחינת דעת תחתון. מאחר שאינו נרגש בו העצם, אז אפילו מה שרוצה להגיד אור הקו, אפילו אור הקו שלפני הצמצום, כל זה שהיה, הוא בשביל שיהיה איזה מציאות של משהו, אפילו משהו כזה מופשט, אפילו משהו כזה בלתי מצומצם, צריך איזה צמצום ליצור אותו. וזה נקרא דעת תחתון, למה? שהוא לא מרגיש את המקור שלו, לא מרגיש את השורש שלו. ומשום זה הוא בבחינת מציאות אור, לכן הוא נקרא אור. זאת אומרת, רב גדול, או איזה חידוש גדול בתורה, נס גדול של הקדוש ברוך הוא, מה שלא יהיה, זה הכל צמצומים שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, אפילו שזה דברים בלתי מוגבלים. אך בחינת דעת עליון שנתבר שזהו שם הוויה עד אלילה, היינו בחינת שמו הגדול. אבל שם י' כיוו כי העליון שהוא אמר שזה למעלה מההגבלות של העולם, לא בתוך הסדר של השלות י' והי' ובא והי', אלא שם י' כיוו כי שלמעלה, שמזה השם יכול לסלוח את האבונות, שלמעלה מההגבלות של תורה ומצוות, זה שמו הגדול שזה למעלה מההגבלות עוד לפני הצמצום. את זה נמשיך בפעם הבאה בעזרת השם, שיהיה יום טוב ושבת שלום, ברכה והצלחה בגשמיות ורוחניות, שיהיה גילוי של השם שלמעלה מהצמצום וגם בתוך הצמצום, וגאולה שלמה, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ואתן חלקנו בתורתך, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ואתן חלקנו בתורתך, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ואתן חלקנו בתורתך. Aida lai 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 aida lai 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 aida lai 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 aida lai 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 lai